אתמול קרה דבר ממש בלתי מתקבל על הדעת בית המשפט העליון. את השופטים הם עוזי פוגלמן, דפנה ברק ארז ועופר גרוסקופ. הם מקבלים עד עכשיו 31 בגצים של נציגי הנוחבות. ובאופן ספציפי בגץ שמשכו אותו כבר שוב ושוב. במשך כמעט 3 חודשים, למה? כדי לאלץ את המדינה להתיישר לפי הרצון של הבג"ץ. ומי הגיש את הבג"ץ? האגודה לזכויות האזרח, רופאים לזכויות האזרח, מוקד להגנת הפרט מיסודה של דוקטור לוטה זלצברג ז"ל, גישה, מרכז לשמירה על זכות לנוע, והוועד הציבורי נגד עינויים. מה הם החליטו? ששדה תימן, המתקן כליאה הזה, חייב לציית לכל ההוראות שהם החליטו, והם עוד מתגאים בזה, שהם אפשרו לנציגי הנוחבות להופיע שמה. הם ייצאו את הצבא לצמצם את כמות הכלואים במתקן הזה, ואתם לא תאמינו לכמה הוא יצמצם. זה פשוט, אתה קורא ואתה פשוט לא מבין. השקיעו במתקן הזה עבור הכלואים 44 מיליון שח, לשפר את התנאים של הנוחבות, פוצו צילומים של תאי השירותים שלהם והמיטות, זה לא יאמן, וסך הכל מדובר ב-44 כלואים, כאשר בתי כלא בישראל, כפי שאתם יודעים, הם מכילים בין מאות לאלפים, זאת אומרת, הם גם גרמו לצמצום בלתי נורמלי של המקום הזה, שלא עכשיו לא יכול למלא, השקיעו שם עשרות מיליוני שקלים. הדבר הכי חמור, זה בגלל שהם קיבלו את העתירה, המדינה תישא בהוצאות העותרים בסך 20,000 ש"ח. זאת אומרת, השופטים החליטו להוציא מהכיס שלך ושלי 20,000 ש"ח כדי להעביר אותם לכיס של הטובים, כדי שימשיכו לייצג את הנוחבות ויוכלו להמשיך להדביק לנו עוד צווים ועוד רגצים שמייצגים את הנוחבות. מי מייצג את עם ישראל? מי מייצג את הנפגעים? מי מייצג את הנרצחים והנאנסות האלה? מי? לא יודע. אז אנחנו נמצאים במצב אומלל, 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 שקרה אתמול בבגץ, ואנשים לא שמו לב לנקודה הזאת. מתי מקימים בבגץ מתחרה? שאלה טובה מאוד.